אדוני, אמן. יהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשינו, כהנה עלינו מעשינו, כהנה בזכות הדברי תורה, לעשות נחת רוח ליוצרים, לעשות רצון בורנו, בזכות הלימוד יוריד שפע, קדושה וטהרה לכלל עם ישראל, אנשים, נשים, גברים, זקנים, וטף, רוח טהרה לכלל עם ישראל, ללכת בדרכי הבורא, זיווג הגון לכל הרווקים והרווקות, פרי בטן לכל החשוכי בנים, כל השבות על המשבר תלדנה בקלות, בבריאות, תזכה לבניין בית המקדש ביד גואל צדק במהרה וימינו אמן. רבותיי, פרשת השבוע, פרשת בעלותך. בעלותך. הפרשה מדברת, קודם כל, הציווי הראשון לאהרון הכהן, איך להטיב את הנרות, כמו שנדבר בזה בעיקר היום, מדברת על הלוויים שהם נתונים לאהרון ולבניו לשרת במקום הבכורים. יש פסח שני בתוך הפרשה, הציווי של פסח שני, המיקום של החנייה של עם ישראל לדגלים, או כמה זמן חונים, כמה זמן יושבים, ויש לנו את הבקשה של משה מיתרו להישאר איתם, והתורה מספרת על הסיפור, על המתלוננים, הספסוף אשר בקרבו התאוו תאווה, פרשה מאוד מאוד מגוונת. ויש פה את הנושא הזה של 70 הזקנים. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לשאת אותו בחיקי, אז הקדוש ברוך הוא עושה לו עוד 70 נביאים, ויש גם ותדבר מרים ואהרון ומשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, ומרים מקבלת צרעת, לוקה בצרעת על הדיבור הזה וכו'. אבל אנחנו נתעכב בעזרת השם על השלושה פסוקים הראשונים. אומרת התורה הקדושה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו 7 הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אל נרותיה, כאשר ציווה אדוני את משה. קודם כל, בפשט של הדברים, צריך לדעת שאנחנו בחנוכיה שלנו, כמה קנים יש? 8 קנים. עם השמש 9. אבל המנורה של המקדש, כמה היה בה? היה בה 7 קנים. ובמנורה של המקדש לא היה שמש. החנוכיה זה הכלי שאנחנו מדליקים בו את הנרות. נקרא חנוכיה על שם החנוכה. אבל מה שהיה במקדש היה נקרא מנורה. ושם נדליק המנורה בבית שוכן, שוכן מעונה. מה נדליק? המנורה. דרך אגב, במטבע של 10 אגורות, זה המטבע היחיד שיש בו 2 מנורות. אחד של הציור של המנורה, ואחד של המנורה, שזה הסמל של הסמל של המדינה. הישות. כן. בעזרת השם, שיזכו. כן. לא, זה מסמל, המנורה מסמלת על החוכמה. בעזרת השם, שיהיה אור של תורה, אור של קדושה. אז זה הילד פעם אמר לי, הוריי שמע 2 מנורות, יש פה 2, הוא אומר לי. יפה מאוד, התבוננות יפה. טוב? שמעתי ששלמה המלך 10 מנורות. כן, הוא עשה מנורות, נכון עוד. אומרת התורה הקדושה, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות. אומר פה רש"י, מסביר בפשט של הדברים, למה לא נאמר בהדליקך? אתה אומר לאשתך, תדליקי את הנרות. האישה מברכת להדליק נר של שבת. בחג החנוכה מה מברכים? להדליק נר חנוכה. אתה לא אומר להעלות נר חנוכה. אז למה בעלותך? דרך אגב, נטילת ידיים, למה קוראים לה נטילת ידיים? נטילת ידיים. אז המילה נטילה זה לשון הגבהה. על שם זה שאדם נוטל את ידיו, אז הוא מגביה את ידיו בשעת הברכה. כמו שלמדנו בשיעור של הלכה של רב בן איש חי, בנטילת ידיים שאתה נוטל, אתה לא מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם ככה. אתה עושה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. פורס ידיו 10 אצבעות כלפי מעלה, שזה סימן לקבלת השפע. הזוהר כותב שהאדם לא יפתח את ידיו סתם ככה, רק בתפילה. כשאדם מתפלל יישא את כפיו. הוא כביכול מכוון את הידיים לקבל השפע, ושם את אצילי ידיו כנגד פנימה. אז הפעולה של המצווה ששופכים מים על הידיים נקראת נטילת ידיים, על שם ההגבהה. זה בלחם או בכל נתינה? מה זה? הוא כותב גם בבוקר. גם בבוקר הוא כותב על הבוקר. אני לא יודע אם אחרי בית הכיסא, אבל בבוקר הוא כותב שאדם נוטל דף שחרית, הוא נושא את ידיו. לכן הוא אמר, שאו ידיכם קודש וברכו את השם. אז זה אמרנו בנטילת ידיים, בנטילת ידיים. אבל במנורה אנחנו מדליקים את הנרות. למה הוא אומר בעלותך את הנרות? אומר רש"י, דבר יפה. אני לומד מפה הלכה גם לנר שבת, גם לנר חנוכה וגם למקדש איך שהיה.
אומר אהרון אהרון, אל תעזוב את הנר, את הפתילה, עד אשר השלהבת תהא עולה מאליה. מאליה. זאת אומרת, אני אשים את הגפרור, את הנר שאני מדליק איתו בצורה כזאת על הפתילה, עד שהאש תהיה נאחזת בפתילה, וכבר דבוקה בה. ואז, לכן לרמז להלכה הזאת, מה נאמר? בעלותיך את הנרות, שתהיה שלהבת עולה, עולה מאליה. 2, רש"י כותב, רמז, שלפני המנורה היה מדרגות, 3 מדרגות, היה מעלות. גם כתוב על גבי דיינים, ולא תעלה על המזבח, ולא תעלה ומעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו. אז למזבח היה כבש, לא היה מדרגות, כי מדרגות יש פסיעות. למשה לא היה את זה, הוא היה גבוה מספיק. במשכן היה, הוא אומר שנאמר בעלותיך, רמז למעלות. אנחנו נגיד עוד משהו, עוד רגע אחד. אנחנו עושים חימום להנחתה, בעזרת השם, תחכה, זה יבוא. דבר נוסף, שימו לב, אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. אז במנורה של המקדש אמרנו, אין שמש, זה 7 קנים רצופים. מה זה אל מול פני המנורה יאירו? הוא אומר, אתה מטה את הפתילות כלפי הנר האמצעי. בפשט של הדברים, למה? הוא אומר, אדם שעושה מנורה, איפה הוא מפזר בדרך כלל? תראו, אנשים שעושים תאורה, הם לא עושים רצף של מנורות אחד אחרי השני. מה הם עושים? הם עושים לפזר את האור. יש אדם שמומחה, אדריכל של חשמל, של תאורה, איך לפזר את המנורות באולם, בשטח, בחלל, כדי שהאור יתחלק. אז האדם הוא מפזר. אומר הקדוש ברוך הוא, תטו את הפתילות קדימה, כלפי הנר האמצעי. למה לסמל? שלא לאורה הוא צריך. אתה לא מדליק לקדוש ברוך הוא את המנורה שיראה. אמן. שיהיה לו אור. אלא האור הזה של המנורה להאיר לכלל עם ישראל. להאיר לכל העולם כולו. למה זה לא יש... כי הוא כביכול כונס את זה פנימה. אני לא מכוון, בדרך כלל אתה עושה תאורה, אתה עושה אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, אחד משנה, נכון? פה כולם פונים לאותו כיוון. גם אומרים שבקודש היו חלונות, איך אדם בדרך כלל עושה חלון? עושה חלון שכביכול שלבחוץ יהיה רחב. אומר במקדש היה הפוך, בפנים היה רחב, בחוץ היה צר. למה? שעיקר האור שיהיה פנימי, האור הזה היה מהיר לכל, לכל העולם כולו, האור של המנורה. טוב, זה המנורה. רבותיי, עד לפה חימום. עכשיו אנחנו נפלפל בעניין קצת, בסדר? אומרת התורה, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה, כאשר ציווה אדוני את משה. אומר רש"י, רבי שלמה יצחקי, מה אומר לנו? הוא אומר, מה זה ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה? הוא אומר, תדע לך, ויעש כן אהרון להגיד שבחו של אהרון, שלא שינה, הוא עשה כאשר ציווה השם את משה. שבח, ויעש כן אהרון, הוא עשה מה שאמרו לו. אז להגיד שבחו שלא שינה, אומרת התורה, ויעש כן אהרון, אל מול פני המנורה, העלה נרותיה כאשר ציווה השם את משה. זהו, עכשיו שאלה. מה כבר היה אפשר לשנות? כן, הנה, עכשיו אנחנו קצת נדקדק. בואו נשים לב. קודם כל, מה זה מלמד שלא נראה? עכשיו אנחנו הסברנו פה הלכות. אהרון הכהן, הוא יכל להדליק את זה לכאורה בצורה אחרת, לא במעלות. עכשיו אנחנו נגיד, שימו לב דבר יפה. מה שבחו של אהרון שלא שינה? מה זה שבחו של אהרון שלא שינה? זה שבח שהוא לא שינה. הרי אם הוא משנה, זה גנאי. זה גנאי. אתה מבקש מהאדם, הבאת לו, בבקשה, כיבוד, תתכבד, תאכל. הוא אכל, השאיר את הצלחת פה. זה מכובד? מכובד להשאיר את הלכלוכים על השולחן? לא מכובד. אתה אומר, הוא אכל ויחזיר את הצלחת למקום. הבאנו כיבוד, זה שבח, זה דרך ארץ מינימלית, זה לא כאילו... מילא אתה אומר, ברגע שהיה כיבוד, הם החזירו את הדברים ושטפו את הרצפה. זה אתה אומר, כל הכבוד, הוא לא היה חייב. מתי אני אומר שבח? שהוא לא חייב. אבל אם אתה עושה מה שצריך, זה מינימלי. אם הבורא אומר לו, תדליק את הנרות בעלותיך, תדליק את הנרות שיתור, תעלה במעלות. איזה שבח הוא לא שינה. מה שבח? ככה צריך לעשות. למה זה שבח? דבר נוסף, שאלה נוספת, הרי שימו לב, יש פה מרחק של 2 פסוקים. פסוק הראשון כתוב, דבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותיך את הנרות, אל מול פני המנורה העירו 7 הנרות.
פסוק שני, ויעש כן אהרון, אל מול פני המנורה אל הנרות. מה הוא צריך להגיד לי? מה הוא עשה? הרי אמרת לי מקודם מה צריך לעשות. מה צריך לכתוב? ויעש כן אהרון כאשר ציווה השם את משה. ומה הוא עשה? בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה. כתוב בפסוק קודם. זה לא נכתב אחרי כמה פסוקים. אז מה הוא עשה? כאשר ציווה השם את משה. תסתכל פסוק אחד קודם. למה התורה אומרת? ויעש כן אהרון. מה עשה? אל מול פני המנורה, אל הנרותיה, כאשר ציווה השם את משה. לכאורה מיותר. עד לפה השאלות. מרגישים את הוואקום של השאלות? יש פה, אי אפשר לישון בלילה בלי זה עכשיו. רבי חיים, קודם כל הרבה זמן לא ראיתי אותך. ברוך השם. שאלה. רבותיי, שימו לב, דבר עצום. תדעו לכם, אנחנו מברכים אשר יצר את האדם, האדם הוא יצור חכם, יצור חושב. התורה אומרת בבראשית, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. האדם יצור תבוני, בעל דעת. האדם זה הכלי הכי חכם שיש בעולם, יותר מהבינה המלאכותית, כי האדם המציא את הבינה המלאכותית. האדם זה הכלי הכי חכם שיש. האדם לא אוהב לעשות דברים סתם. לא אוהב לעשות סתם. לא אוהב. לכן השאלה הכי נפוצה בעם ישראל זה, אבל למה? אבל למה? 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 רוצה להבין. מכיוון שכך, שאדם לא אוהב לעשות סתם, הוא אוהב לחפש טעם לדברים, להבין אותם, למה אני עושה. ודעו לכם דבר גדול יותר מזה. מה נקרא עבודת פרך? אמרנו בפרשת בהר. מהי עבודת פרך? אומר רש"י דוגמה, נאמר לגבי העבדים, לא תרדה בו בפרך. מה הדוגמה שרש"י נותן? הוא אומר, לא יאמר לו, רואה את הפועל שלו יושב, אומר לו, תחמם פה את הפיל המים, הוא צריך עכשיו להביא מים, זה לא בברז, תמלא את הגיגית הזאת ככה הגדולה של הסיר הזה של שבת חתן, תמלא אותה מים, והוא לא צריך. הוא לא צריך. רש"י קורא לזה, לא תרדה בו בפרך. מה ההגדרה? הוא אומר לו, תמלא מים, והוא לא צריך את המים. הוא הולך, למה זה פרך? הרי אתם יודעים מה כתוב על עם ישראל? ויעבידו במצרים את בני ישראל בפרך. מה זה פרך? הוא אומר שגופו, פירוש אחת פרח, פירוש שני, עבודות שגופו של אדם נפרח מהם. תראו על הביסקוויטים כתוב, פריך. מה זה פריך? נשבר בקלות. אז למה אם אני אומר לו תחמם מים? זה לא כל כך קשה לקחת את הדיל לחמם. למה זה נקרא פרך? אז זה סתם, אבל למה זה פרך? כאילו למה הוא מתפרך? או, מה רואים מפה? אתה רואה יסוד. שימו לב, טבע האדם לעשות דברים מועילים. אני על פי סקר שעשיתי, אם אתה תיקח רצף, תגיד לו, בוא תרצף פה 100 מטר. כמה היומית שלך? 500? קיבלת 600. תרצף. הוא עובד מרצף, טק, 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 אחת לאחת, עושה אותם יפה. משלם לו, עבד יומם, משלם לו. איך שהוא מסיים, לוקח מלקוש, הופך לו את הכל. הופך את הכל. אומר לו, עבדאללה, תרצף עוד פעם. כמה יומית? תרצף עוד פעם. משלם לו. סיים אחרי יומיים. עוד פעם לוקח את המלקוש, הופך לו את הכל. עבדאללה, תרצף עוד פעם. ירצף או לא ירצף? ירצף. ירצף? משלם לו? מה אכפת לו? יעקב, אני אומר לך, אם אתה תעשה, נכון. את הבן אדם. ירצף, אבל אם אני אומר, אתה- מה אכפת לי אני? מצד אחד כואב לי, תשמע, עבדתי, עשיתי הכל, והוא הרס את הכל. אבל הוא אומר לי, בוא תיקח כסף, תרצף לו עוד הפעם. מה אתה חושב שהוא יעשה? אני, אין לי ניסיון גדול עם פועלים, לא יודע. אבל אתה תראה פועל שיש לו כבוד. מה זה שיש לו כבוד? שאם אתה תגיד לו לא יפה, או למה ככה יותר מדי, הוא לא ירצה לעבוד. יוסף, אתה מסכים? נכון, נכון, מסכים לחלוטין, בטח. כל אדם שעובד, גם הלבנות האלה דעתניים. אז ודיברנו על... בסדר, זה כבר תיקח בן ישראל יהודי, אתה תהיה מסוגל לעשות קיר ומשהו, או איזה צנרת ומישהו יפרק לך, אני משלם לך. לא, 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 ברור, ברור, ברור. זאת זה מוכן לא... הרבה. זה נקרא, הוא לא אומר לך, תשמע, עשית לי עבודה לא טובה. פירק, אומר לך, רבי יוסף, תעשה לי את זה עוד הפעם, תעשה את זה. אתה אומר לו, בסדר, אבל עשיתי לך, למה זה? תעשה, אני משלם נכון, לך. נכון, נכון, מה אתה לא רוצה.
מה לא רוצה? אני אגיד לך מה, אם אתה בא ואתה מפוצץ לו מחירים וזהו, אתה עושה את זה במחיר מופקע, אז אולי כן, אתה כן תרצה. כן, זה במופקעת, אבל אבל אם אתה מצד אחד מקבל, מעצבן, לא אומר שזה לא מעצבן. אם אתה מקבל מה שאתה יודע, אתה מקבל מה שאתה אמור לקבל, אתה ממילא פרנסה משמיים, אז למה לעשות את אותה עבודה? זה משעמם, זה מרגיז. אתה כל הזמן עושה את אותה עבודה. אתה רואה שאדם, כן, אבל תדע לך, יש אנשים, מה שאני ראיתי, שמעתי מאנשים, אתה לא עושה כל היום מתקן את יש עצמך לו אותו דבר. סיפוק, כל תשמע, היום אותו. יש לאדם סיפוק שהוא עושה עבודה, חוץ מהכסף שהוא מקבל, הוא נהנה לשמח את היהודי. אני אגיד לך, אתה יודע מה, השבוע היה לי שיחה עם מתווך, חברותא שלי. הוא אמר לי, הוא מוכר דירות, אז הוא אמר לי דבר יפה. הוא אמר, יש לי איזה קליינט מאנגליה, 10 שנים כבר הוא מטפל לו בדירה, הוא אמר לי, תמכור לי את הבית. דחוף. אז הוא הבין שהוא רוצה בכל מחיר למכור. הוא אומר לו, למה? הוא היה נכנס לטיפול בבית חולים. למה? הוא אמר לו, תשמע, הוא אמר לו, מתי אתה יוצא מבית חולים? שאני מדבר רוצה? הוא אומר לו, אני לא יודע אם אני יוצא. לא יודע אם אני יוצא. התברר שהוא רוצה למכור את הדירה לכסף לטיפולים, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. אמן. הוא רוצה למכור את הדירה כדי לשלם טיפולים. מה הוא אומר לי? הוא אומר, תשמע, אני עובד הרבה שנים. אני נהנה למכור לאנשים דירה. למה? כי ברגע שאני מוכר את הדירה, הוא שמח. הוא נהיה שמח, תודה, עזרת לו להתקדם, קנה משהו אחר, או לקנות לו. ביצחק, יברכך השם. טוב? הוא נהנה. הוא אומר, פה אני מוכר לבן אדם, אני מרגיש כאילו, מוכר לו כאילו, אין לו ברירה וזה הולך כאילו, כואב לי. אתה מבין את ההיגיון? אדם אחר יגיד, מה אכפת לי? תמכור. הוא אומר, עצוב לו. אז אתה רואה מפה, מה נקרא עבודת פרך? לפי רש"י, מה שאמר, לא לפי הבטן שלנו. עבודת פרך זה עבודה שאין ממנה תכלית. אין תכלית. חמם מים, שופך לו את המים. תנקה את הגינה, לא צריך את הגינה. תשטוף את האוטו, אמרו בתחזית יורד עכשיו גשם, מלכלך את הכל. זה מה לשטוף. זה נקרא פרך. נקרא פרך, שימו לב. רבותיי, בא אהרון הכהן. אומר לו, בא הקדוש ברוך הוא, אומר לו, בעלותיך את הנרות. מה זה בעלותיך? שתהיה שלהבת עולה מאליה. יגיד אהרון הכהן, רגע. אני בא עם הפתילה, עושה ככה לנר, נדלק. מה זה משנה אם אני עושה ככה, ונדלק, ואתה אומר לי, תשאיר את היד. למה? שתוודא ב-100%. 100% נדלק, גם אם לא ידלק אני אוציא. אנחנו מדליקים, עכשיו נדלק. אז הוא יחזור וידליק. בסוף נדלק. ברור שידלק. בסוף נדלק. למה אתה אומר לי, תשאיר את היד עד שתעלה? התוצאה מתקבלת. 1, 2, אתה אומר לו, תשמע, פתילות ככה, תעשו אותם ככה. מה זה משנה, ריבונו של העולם? אתה מדליק מנורה. אתה אומר, תעשת פתילה טיפה, מה זה משנה? דולק. תחשבו, אין שם 100 איש שמסתכלים מה אתה עושה. לא יהיה ככה, יהיה ככה. מה ההיגיון? למה? אנחנו קודם אמרנו טעם, להראות שכאילו לא, סימן שלא לאורה. אבל מה כל כך הדקדוק הזה? דבר נוסף, מעלות. הרי הזכיר פה רבי יחיאל, שמשה היה גבוה. אני אשאל אותך שאלה. כמה הגובה של המנורה? כמה הגובה? כמה מטר? כמה? בגובה של יצחק? כמה? כמה? לא, מטר וחצי, לא משהו כזה. על מה אתה מדבר על זה? המנורה במקדש. במקדש? כן. זה היה גבוה. כמה גבוה? 400, אני יודע ככה. 400? כמה? כמה מנורה הייתה? היו צריכים למלא את השם. כמה? איך הם מגיעים? רבי חיים אתה קצת מחמיר, מקל, מחמיר. מה, נמוך? 18 טפחים. 18 טפחים. היום טפח 8 סנטימטר. כמה זה יוצא? 144. מספר של... זה נקרא? פעם זה היה. אמת, זה גימטריה של אמת. כן, של ה... זה 441. רבי יוסף אומר אמת, ראית? 144 אומר לך אמת. רבי חיים, אמת, יפה, 144. רבי יוסף. מה קשור? אבל הוא לא כותב, מה נעשה לו? אמת, זה גימטריה 441. בגימטריה קטנה. מה זה? אמת. א' 1, מ' 44 ות' 4, גדולה. הגודל של המנורה, יפה מאוד. ויתן לך רמז, אמת כנה ואל תמכור. מה זה אמת כנה? נאמר לחוכמה. שאדם יקנה חוכמה. אז המנורה סמל לחוכמה. אמת כנה.
144, ברוך השם. רבותיי, 1.44 גם אני, שאני גבוה, אבל לא מאוד, כן? לא צריך ב1.44, אני חושב ש1.44 זה כמו הגובה של החצובה של רפאל פה. לא צריך מעלות כדי להדליק את המנורה בגובה הזה? למה צריך מעלות? למה? אומר לך רש"י, צריך מעלות. אהרון הכהן שהיה חכם, יכל להגיד, בשביל מה? הרי זה פרך. מה זה פרך אמרנו? העבודה ללא תכלית. במקום ככה תעשה ככה. מה זה משנה? התכלית מתקבלת. התכלית מתקבלת. רבותיי, באהרון הכהן, אומרת התורה הקדושה, תראו מה היא מדגישה לנו, ויסכין אהרון. ומה היא חוזרת? שאלנו למה היא חזרה לדברים. היא אומרת, אל מול פני המנורה, כיוון את הפתילות. סתם, הוא כיוון את הפתילות. העלה נרותיה, הוא לא הדליק, הוא העלה. עד שתשלב את עולה מאליה. הוא עלה במעלות להדליק אותם. למה? כאשר ציווה אדוני את משה. יפה מאוד. זה מה שהתורה מציינת. אהרון הכהן גם שהיה חכם גדול, הוא ביטל את הדעת שלו. אמר ככה השם ציווה, כך אני עושה. זה שבח של אהרון. זהו שבחו של אהרון. רבותיי, נשים לב דבר נפלא. אנחנו רגילים, כמו שבגלל שאנחנו אדם, אנחנו בעלי תבונה, בורא נתן לנו חוכמה. חוכמה, לא חכמים גאונים, אבל בעלי חוכמה. אבל דבר אחד צריך לדעת, לשים לב יסוד עצום, זה גם אני רואה בחינוך הילדים. יש בחינה שאתה חושב שמבקשים ממך דבר, אז אתה רוצה להבין למה הוא ביקש ממך את הדבר. אבל יש טעם אחר לעשות את הדבר. למה? כי ככה אמרתי. ריח ניחוח אישה להשם, אומר רש"י בקורבנות, אמרתי ורצוני נעשה. ככה. לפעמים אני יכול להגיד לילד, תביא סמרטוט לנקות את מה שנשפך, הוא ייקח טישו וינקה. אתה אומר לך, תביא סמרטוט, לא אמרתי טישו. מה זה משנה? הוא אומר לך, מה זה משנה? אבל רצי סמרטוט. אבל מה זה משנה? אתה סתם אומר. תגיד לו מגבון. שים לב, מה מתבקש? אבא אמר סמרטוט. הוא מבין, אבל למה הוא אמר סמרטוט? מה התשובה? ככה, כי הוא אמר סמרטוט. הרצון שלו זה סמרטוט, אני עושה מה שהוא רצה. אני לא מנסה להבין, הוא רצה לנקות, אבל למה הוא רצה לנקות? כשנקי. אז מה זה משנה טישו או סמרטוט? זה לא משנה. אז הוא משנה. אנחנו נלמד למה אתה עושה את זה, כי השם אמר לי ככה לעשות. הוא אמר סמרטוט, הוא לא אמר נייר. זה רצון הבורא. וזה יכול להיות בהרבה דברים. אתה אומר לו, תבוא לתפילה ב7. מתי הוא מגיע? 7:10. הוא אומר, למה לא באת ב7? הוא אומר, תפילה מתחילה אשרה 7:10. אבל אמרתי לך ב7. אבל מה זה משנה? הספקתי. אבל אמרתי 7. אני אמרתי 7. אז בסדר. העבודה שלו זה לקבל את מה שהאבא אמר. העבודה של האבא זה גם לדעת להעביר את הדברים האלה. אבל אנחנו, הדוגמאות האלה, זה בינינו לריבונו של עולם. זאת אומרת, אל תכניס את ההבנה, למה הוא אמר לי כי 1, 2, 3, 4? אז לא צריך, זה מיותר. לא צריך. לא, הוא אמר לך ככה, תעשה ככה. הוא אמר לך, תכוון את הפתילות לפה. אז תכוון את הפתילות לפה, כאשר ציווה השם את משה. ככה תעשה. זה אהרון הכהן. רבותיי, שימו לב. אומר, איך אהרון הכהן קיבל את הדברים ככה, בצורה כזאת סתמית? אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא דקדקן, ואין דקדקן למעלה ממנו. אין מדויק יותר מריבונו של עולם. אומרת הגמרא בבבא בתרא דף ט"ז, היא מדברת על איוב, כמו מי שיודע את הסיפור של איוב בקיצור, איוב, השטן התגרה בו, אמר לפני הקדוש ברוך הוא אמר לו, ראית מי כעבדי איוב, בארץ יש כזה דבר, איוב תראה איך הוא עושה את רצוי, איזה אדם טוב, איזה מידות, איזה הליכות. אומר לו השטן, כן, טוב לו בחיים, משכורת טובה, ילדים, שפע, אז מה הבעיה? 7:20 תפילה יצא, נכון? 7:20, 42 שקיעה. ואין תחנון. טוב, אומר איוב,
אומר לו השטן הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, טוב לו בחיים, אז איך הוא לא, בטח שהוא יעשה את רצונך. תדגדג אותו קצת, תיגע לו באוטו, נראה איך יהיה. הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך, תנסה. רבותיי, אומרים החכמים, אומר איוב בספר איוב, אומר ירד השטן, הפיל, שרף לו את הממון, נפלו קירות על הצאן שלו, נשרף לו השדות, נפלו קירות על הילדים שלו, מתו, אני אומר את זה בקיצור. איוב שומע את זה, אומרים לו, עם שליחים אומרים לו נשרף השדה, גנבו את הצאן. אחד אחרי השני, אומר איוב, אדוני נתן, ואדוני לקח. יהי שם אדוני מבורך. קיבל עליו. אומר לו הקדוש ברוך הוא לשטן, נו, מה אתה אומר עכשיו, איך לקחת לו, הפצצת אותו, נשאר, עשה צידוק הדין. אומר ריבונו של העולם, כן, אבל, אתה יודע, איך אומרים, כסף, ברוך השם, ברוך פודה ומציל. תדגדג אותו קצת בגוף שלו, ונראה מה יהיה. אומר לו, תקשיב טוב, תיגע בו, אבל את הנשמה שלו אתה משאיר. אומרת הגמרא, נתן לו עבודה יותר קשה מאשר להמית אותו. למה? אומרים, משל למה הדבר דומה? אתה אומר לאדם, שבור את החבית, תשאיר את היין. אתה יכול לעשות כזה דבר? שבור חבית שהיין נשאר בפנים. אי אפשר. ככה נתן לו. ובקיצור, כמו שכולם יודעים, איוב קיבל איסורים גדולים, שכין, חולה, דבוק לעפר, עד שבאו חבריו. יש שם שיח שלם על מה באים איסורים. ספר שהרבה מחזק באמונה על רצון הקדוש ברוך הוא. והנה, בסוף, בא איוב בטענה לקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, ויען איוב את השם מהסערה. אמר לו, ריבונו של עולם, תשמע, תקשיב טוב, תבדוק את הספרים, אולי יתחלף לך בין איוב לאויב. זה היוד טיפה, יוד זה קטן. אולי זז לך שם היוד, במקום איוב, אויב. ואז כל המשטרה, מס הכנסה, כל האלה באים עליי. מה עשיתי? הוא עושה חשבון נפש, הוא רואה שהכל תקין, פותח את הספרים, הכל בסדר. אולי יתחלף לך. קורה, אתם יודעים, קורה לפעמים. שמעתי סיפור על בן אדם שבאו לעצור אותו המשטרה. באו לעצור אותו. והוא מסכן, אדם מאוד מלומד. אמרו לו, אתה, סתם אני אומר שם, ישראלי, כן? ולהם זה לא אני. מה התברר? יש פושע אחד, אותו שם. התבלבל להם, באו לעצור אותו. באו לעצור אותו במקומו. רבותיי, שימו לב. הוא אומר לו, התחלף. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? ויען, הקדוש ברוך הוא השיב לו גם כן בסערה. ואז הגמרא עושה שם רשימה שלמה. הוא אומר, תדע לך, באדם בסערות, יש הרבה לאדם שערות בראש. אומר הקדוש ברוך הוא, אין שערה, אין שתי שערות יוצאות מגומה אחת. לכל שערה יש לה גומה. אתה לא יכול לבדוק את זה, כי זה על הראש שלך. אז הוא אומר לה, בסדר? אבל חכמים אומרים לך, אין שתי שערות יוצאות מגומה, בראש. הוא אומר, אם היו יוצאות, הבן אדם היה גורם לו שיבוש במערכות. הוא אומר לו, תקשיב, כל הברואים שבראתי ככה זה. בין השערות לא התבלבל לי. איוב לאויב התבלבל? לא התבלבל. הוא אומר לו, אני מוריד גשם מהשמיים. אין שתי טיפות נפגשות בחברתה בדרך. איזה שוטרי תנועה יש שם. לא נפגש. הוא אומר, בין הטיפים לא התחלף לי. בין איוב לאויב התחלף לי? הוא אומר, תקשיבו טוב. יש שם, הגמרא מביאה, יש עוף, איך נאמר שם, רחמה, אחד מהעופות, אכזרי על בניו. איפה הוא יולד? הוא אומר, יולד על סלע. הוא מפיל את הביצה שלו, והסלע מתגלגל להר. מתגלגל ונופל. כן, אבל הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מזמן נשר, שאיך שהיא מטילה את הביצה, תופס את הביצה. הוא אומר, רגע אחד מקדים מאחר, הלכה הביצה, הלך הוולד. הוא אומר, תגיד לי, בין הרגע הזה שלפני ואחרי, לא התחלף לי. בין איוב לאויב התחלף לי. הוא אומר, איילה קורעת ללדת. הרחם של הצר, היא לא יכולה ללדת. חולה לילוד. הוא אומר, בא נחש מקיש אותה ברחם באותו רגע שהיא צריכה ללדת, מחמת ההקשה, מתרחב לה המקום, והוולד יוצא.
אומר, אם הקיש אותה מלפני שהיא צריכה, או אחרי, מתה. אומר, בדיוק מגיע בזמן מזמן לה את הנחש. בין הרגע לרגע לא יתחלף לי, בין איוב לאויב יתחלף לי, מה הקדוש ברוך הוא מראה לו? אין טעויות, טעויות לא בשמיים, הכל מדוקדק, תכלית הדקדוק. אומר לו, אבל למה? למה זו שאלה אחרת? אבל תדע שזה בכוונה. יש דעת, יש תבונה. מה התשובה האמיתית הייתה? אומר הקדוש ברוך הוא, זה לנסות אותך. לנסות. זה היה ניסיון. לפעמים האדם, הבורא יש כמובן איסורים מחמת העוונות, כן? אבל יש דרגה שהאדם צדיק, יש לו איסורים. למה? לנסות אותו. לנסות זה להגביה אותו. איסורים של אהבה, יש את הבחינה הזאת. ואיוב לא הבין את זה. כל הוויכוח שלו היה, חיפש את הסיבה, מה עשיתי? עשיתי ככה, נתתי צדקה, עשיתי חסד, דיברתי טוב, לא עשיתי רע. והוא עשה חשבון נפש. הוא לא הבין שיש גם לנסות, להרים. אבל מה רואים פה? שלא מתחלף, הבורא הוא מדוקדק, דק, משקיף, של עיניך פקוחות על דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכו חפרים מעלליו. גומל איש חסיד כמפעלו נותן לרשע רע כרשעתו. מה רואים? בדיוק. מדוקדק, הדק היטב היטב הדק. אומר לא יתחלף. את זה אהרון ידע. את זה אהרון ידע. אם הבורא אמר, ככה זה ככה. למה? תאמין לי, אחד כזה, שהוא על הדקדוק של הדקדוק, הוא יודע מה הוא אומר. לא מבין למה. ככה זה ראשי תיבות, כתר כתרי הכתרים. ככה השתבח זה שמה. החלטה של כתר כתרי הכתרים. השתבח שמה. אשרי העם, ככה לא. כן. ולמה? יאמרו הגויים. למה נגרע? אז הוא אומר לך בדיוק, את זה אהרון ידע, רבותיי, לא פלא. שביום השמיני למילואים שנפטרו שני בני אהרון, מה אהרון אמר? מה הוא אמר? מה הוא אמר? וידום אהרון. הוא לא אמר, יפה מאוד, הוא לא אמר. הוא לא אמר. וידום אהרון. מה זה וידום אותיות? מודים. מודים. אתם יודעים מה זה? בנים צדיקים, קדושים, טהורים. אפילו אנחנו לא יודעים כמה הם צדיקים. ביום השמיני, איזה בושות, מה יגידו? הבן של הכהן הגדול. כמה למה? היה צריך להיות למה כזה ארוך. למה? אבל למה? למה היום? למה הבנים שלי? למה? וידום אהרון. וידום קיבל עליו. למה? כי אהרון ידע כאשר ציווה השם את משה. והקדוש ברוך הוא אמר, זה מה שנהיה. זה מה שנהיה. רבותיי, נסיים. הגמרא מדברת, תראו גם כן דבר יפה מאוד. הגמרא מדברת בנדרים על זוג שהתחתן, אחד מבני בבל, שנשא אישה מארץ ישראל. ידוע, הארמית הבבלית והארמית הירושלמית היא לא אותו דבר. היא לא אותו דבר. אז הגמרא מביאה שם שהם התחתנו, ואז כנראה הוא קצת היה חמום, והיא לא הבינה אותו כל כך, וקרא שם כל מיני תקריות. הוא אומר לה, חנה, תבשלי לי שתי עדשים. תרי תלפחה, שני עדשים. מה היא עשתה? היא הבינה תלפחה בארמית, זה עדשים. אז היא עשתה לו שני גרגירים של עדשים. שני גרגירים. הוא בא לאכול, זה ארוחת גורמה. יש לך היום צלחת כזאת גדולה, מביאים לך בפנים, זה חתיכת מלפפון קטן. השתבח שמו, זה גורמה, אתה משלם $100. רק לי טעום, שלי טעום. להסתכל איתו, זה יפה. עשתה לו שתי עדשים. אמרה לה, תעשי גריבה. מה זה גריבה? תעשי כמות יותר גדולה שאפשר לאכול. גריבה בירושלמית זה מידה של השיר של השבת חתן. והוא בא לבית, איזה 30 קילו עדשים עשתה. תגידי, מה עשית? תגידי, מה קורה לך? מה קורה פה? בקיצור, מה עשתה? לא היה מרוצה. אמר לה, תביא לי, תדליקי תרי בוצינה. תביא לי שתי בוצינה. מה זה בוצינה בארמית? בוצינה קדישה. זה נר. מה הביאה לו? שני אבטיחים, אבטיח נקרא בוצינה.
או שזה הפוך, אמר לבוצינה להביא, בכל אבטיחים הביאה לו נרות. אמר, לא מבינה. אמר, תקשיבי, תקחי את התרי בוצינה הזה, תרי שרגי האלה, שרגה בערבית זה מנורה, תשברי אותם על רשע דבבא. מה זה בבא? בבא זה פתח. בבא קם, בבא מציע, בסדר? בבא זה פתח. מה הבינה? היה חכם בבית המדרש, קראו לו רבי בבא בן בוטה. הלכה לרבי בבא, טרוח, שברה עליו 2 נרות. הוא לא מבין, יושב לומד, מסכן, לומד, שיעור. מה קרה, גברת? מה עשית? אמר לו, בעלי אמר לי. מה אמר לך? אמרה, תקחי את רגע תשברי על רשע דבבא. איזה רשע דבבא? תשברי אותה על הפתח של הדלת, שברה אותה על הראש של בבא בן בוטה. אמר לו, אבל למה עשית? אומר, ככה בעלי ציווני. מה אמר לה? אמר לה, את עשית רצון בעלך, הקדוש ברוך הוא יוציא ממך 2 בנים כבבא בן בוטה. גמרא אומרת, איזו הקשרה בנשים עושה רצון בעלה. עושה רצון בעלה. שימו לב, שאלה אחת כזאת, היא אומרת, גלית, בסדר? לכת תקחי כדור, מה קרה לך? מה זה בעלי, אמר לי? לא מבינה מה הוא מדבר? הוא יגיד לך, תקפוץ מן הגג, תקפצי? מה את שוברת אותה על הראש שלי? מה קרה לך? אבל לא, הוא הבין יותר לעומק. הוא אמר, עשית רצון בעלך, מה הכוונה? הוא ראה שהאישה הזאת אישה חכמה, אבל בגלל החוכמה שלה, הוא הבין שהיא הבינה שככה בעלה רוצה, היא לא שאלה למה, היא הבינה שזה לא טוב, אבל היא אמרה, ככה הוא רוצה. אם בעלי עושה ככה, אני אעשה. הוא הבין את הדרגה הזאת שהיא ביטלה את דעתה לדעתו. היא ביטלה את דעתה. הוא אומר, אם היא עושה כזה דבר, זו אישה מבורכת, אישה שתבטל את דעתה לדעת בעלה, גם אם היא לא מבינה. הוא אומר, מגיע לה שיהיה לבנים צדיקים. וזה במשל שאישה שעושה רצון בעלה. אנחנו עם הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל כמו אישה נאמנה לריבונו של העולם. איזו קשרה בנשים? עושה רצון בעלה. אם האדם רוצה, הכשר לי שבנשים, כן? לעשות רצון בוראו. אם השם ככה ציווה, ככה אני עושה. אבל למה? ככה השם ציווה. לכן שנת השמיטה, קראנו לפני כמה פרשיות. אל תעבוד בשדה, אבל אני אפסיד. ככה השם ציווה. אם השם ציווה אני עושה. השתבח שמו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, לעשות רצונו, ולעובדו בלבב שנזכה להבין שהקדוש ברוך הוא חד ומדוקדק והכל בהשגחה, וככה נעשה את רצונו גם בלי שנבין מה התכוון בדיוק. כי ההבנה הראשונה שהבורא עילת העילות וסיבת הסיבות, חכים ולם בחוכמה ידיעה מבין, ולאו מבין הידיעה. נזכה לחיים טובים ונאמר אמן. חזק וברוך.